עצרתי רגע להקליט תודה. יש לי אתר כבר 10 שנים. 10 שנים של שיער לבן, של אתר איטי, שהאחסון שלו עשה לי המון בעיות. והתקלות קורות תמיד בשישי שבת, בחגים, אין עם מי לדבר, לא היה מענה אף פעם, חיכינו פשוט שיסתדר מעצמו. היינו באמת במקום שחשבנו שאין פתרון לזה. עד שהכרתי את אושר והכרתי אותו בכלל מנסיבות אחרות, ואז הוא אמר לי, טליה, תעבירי את האחסון שלך אליי. אני ומנהל האתר היינו סקפטיים, כי היינו מחוברים לחברה מאוד מוכרת. ואמרתי לו, יאללה, אני סומכת עליך. הוא עזר לי בכל כך הרבה דברים, אמרתי, אני סומכת עליך. עשינו את זה מאז האתר הכי מהיר שהיה. מנהל האתר שלי בשוק, תמיד יש מענה. אושר עונה בכל שעה. ואני חושבת שכבעלת עסק אני חייבת להמליץ לכם על אושר ועל יוסוקיור, אז בהצלחה.